פעולה הבאה היא מאוד פשוטה, אתם רואים פה את התושבת ואת הפתח לבורד, מפרקים אותו וכל המנגנון בחוץ. אתם רואים את הקפיץ שהתכוונתי אליו? יופי. עכשיו, אוקיי, המנגנון בחוץ, הכבלים פה, אנחנו נשחרר אותם, נוציא את זה החוצה, שטויות, שנייה אחת, נראה ביחד. קיצר, אני לא צלם מדהים, קצת קשה לעבוד ביד אחת ולצלם ביד השנייה. המנגנון שלנו בעצם בחוץ, סך הכל יש פה שני ברגים שתופסים אותו לגוף, אחד פה, אחד פה, זה אותו מיד רואים איך שמפרקים את אותו מהבסיס, והשני אחרי שמפרקים אותו, אחרי שמפרקים את המראה. בעצם מה שאנחנו רואים פה כרגע את היחידה בחוץ, מה שאנחנו צריכים לעשות, זה בעצם, אני מקווה שבהצלחה, לפרק. אני אפרק את זה עכשיו מפה מהבסיס עם פרקי הכוכב שיש לי פה. 3, הם משתחררו בקלות כי אני כבר עבדתי עליהם. אתה קונה אחלה מכשיר, מסתבר שזה עובד בדיוק ל3 ברגים. הבנתם את הפואנטה.